זה לפני זה הסדק, אתם רואים? זה הסדק. ופה זה הסדק, אתם רואים? ממש סדק. זה לפני התיקון. יופי, זה הסדק. לפני התיקון, אתם תראו אחרי התיקון שיהיה חדש. לא סיימתי. אני מעדיף כמה שיותר. תראי, אני מבטיח לך 80 שנה זה יכול להחזיק. 81! אם 81... אחרי שמונים שנה אני אבוא אליי. תבוא אליי, תוציא אותי אפילו מהקבר, לא אכפת לי. אני אבוא, אני מראה לך דלת בקבר. לא, תיקח, לא, תעשה מהקבר עצמות, אומנות, אתה יודע, פסלים, זה... נפגש שם, עם הכיור, בואי נע. יפה. אני אטום לך שם יפה, שלא יכנס לך מים. כן, עם דבק אפוקסי, מומלץ. יהיה חדש. תשמע, זה עוד אני ממלא. עוד, אתה רואה את הדבק? הנה, זה לפני, בחור טוב, רבותיי, מקסים, באמת. זה אחרי, לפני זה היה עם הבגדים המכורים. אתם רואים? ספורטיבי. שיש יפה, אדום. אהבתי את השיש הזה, אפופו. אם אני אעשה שיש למטבח, באמת אני אקח את הרעיון הזה. שאלה אם יש את הצבעים האלה כבר. יש. אפשר. אפילו יותר יפה. יש מלא נצנצים. וואי, זה רעיון. עכשיו, ככל שזה יתייבש יותר, הוא יקבל עוד יותר התפלסות, עוד יותר הוא מתפלס, נמתח. מיד, עכשיו, אם יש משהו לא נראה לך, אני אתקן עכשיו, ינגב עכשיו. אין בעיה. אני רק רוצה... מהמם. פשוט מהמם. כמו חדש. תראה איזה ברק, איזה לבן. כן, נכון, נכון. תגידי שלום. סישי, שלום. תגידי שלום. מאמן. תשאלה, זה אמנות, זה כמו ואן גוך, פיקאסו, נכון? אמנות, סיימנו, כן. נראה יפה. בעולם הבא לא יהיה. בחיים לא. ראית למטה? בוא תסתכל. תתכופף. תראה מה עשיתי. מטורף. מטורף. מבחינת זה בחיים לא שמעתי שמזל. בחיים. מה זה? אפשר טיפה אני אנגב, אנקה טיפה. אין בעיה. כי שמים את המסקנטב, כשמרימים אותו, אפשר להגיע... כן. טיפה, אני עכשיו, הנה, עכשיו אני עובר. עכשיו אני עובר. זה שנייה. אבל תראי, יפה, הוא חדש. זה כאילו שמת קיור חדש, ויותר טוב מהמקורי, כאילו עכשיו, כאילו כתמים וזה לא נתפס לך, כמו בשני. לא, הוא היה מזעזע. כי אין לו צבע, הפלסטיק סופג. יש לי כובע, צלם מדהים. אז מה, זה טבעי. אתה צילמתי לפני ואחרי והכל וזה. אוקיי, מעולה. ואני אעלה ליוטיוב, אז זה חשוב, כי אין מראה עיניים ממיליון מילים. נכון. והכי חשוב שזה אין דבר כזה, לא שמעתי שנוזל עוד פעם או משהו, אין דבר כזה. זה יותר... צריך לשחרר, לנקות או שזה לא... לא, אין זיקה. אין זיקה, כאילו למה? לא, אין לך מה לדאוג. להתייבש, אפשר לנקות עם אקונומיקה, עם שקוטש בית, חופשי, מומלץ אקונומיקה. לסחוג הפלא אין בעיה, כן? חופשי, כל דבר. רק עוד 24 שעות. 24 שעות. כן, אפשר אקונומיקה הכל. שוב, לא לזרוק סכינים וזה, את יודעת. לא להניח. 30 יום לא להניח חפצים. כן, טוב, בסדר.